במוצאי שבת חזרתי מנהריה, הגיעו איזה זוג יהודים, באחד בלילה הם מחכים לי הזוג. הבנתי שבטח יש להם איזה בעיה, הם מחכים לי באחד בלילה. מה הבעיה? אישה לא יכולה לישון. מה יש לך חרדות? ממה את פחדת? התפללתי, אבל לא התפללתי בכוונה. בטח השם רוצה להעניש אותי. כמה אנשים היום, בכל יום, שמספרים לי שיש להם חרדות, זה גלות הנפש. כל מי שיש לו עסק בציבור יכול להגיד לי נכון, אתה שומע, צודק. עם ישראל נמצאים בגלות הנפש. מה עשה להם אמונה? אנשים חושבים, לא, אולי עשיתי ככה. אולי מה השם, אתה חושב שהשם הוא שוטר ויושב לכתוב מהפורטים? הנה לא חייכת, הנה זה, מה? השם כולו רחמים. הוא מסתכל עליך, איך אני אתן לך, איך אני אשיע אותך, איך אני אתן לך. איך אני רוצה לתת לך זיווג, אני רוצה לתת לך פרסה, לתת לך. שמחה, אמונה, תשובה, דעת, רוצה לתת לך, תאמין בי. בעלי חצי שעה, להאמין שהשם אוהב אותך, זה מה שאתה אומר. פשוט, תן לי להאמין שאתה אוהב אותי. וגם הוא יכול לעשות תשובה. גם אם קרה שנכשל במשהו, הוא יודע שהשם אוהב אותו. כל זה רחמים. אני אוהב אותך. אני השם. כשאדם באמת אומר תודה, כי הוא מאמין, מה שאני עובר זה ודאי רחמים. ובוודאי בתוך שאהבה שאתה אוהב אותי, תודה השם בך. לכן התודה פותחת כל הפתחים.